אנחנו באור החיים הקדוש פרשת לך לך. ויאמר השם אל אברהם, לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך. עמוד פ"ד. והשם מבטיח לו, ואתך לגוי גדול, ואברכך ואגדלה שמך והיה ברכה. אומר האור החיים הקדוש, ויאמר השם אל אברהם, טעם שדיבר אליו השם קודם הראות לו מה שלא עסקם בכל הנבראים. שאלה של האור החיים הקדוש, למה כתוב מיד ויאמר השם אל אברהם, לא כתוב וירא אליו השם כמו שכתוב אצל משה, כמו שכתוב אצל כל הנבראים? פה מיד כתוב וידבר, התחיל ויאמר השם אל אברהם, מיד התחיל עליו בדיבור. זה המקום הראשון אגב שבו אנחנו רואים התגלות אלוקית. אז תכף נראה. אז אומר האור החיים הקדוש, למה פה לא כתוב, למה פה לא כתוב בהתחלה, בבקשה, למה פה לא כתוב בהתחלה וירא השם אל אברהם? קודם כל השם צריך להיראות לו, כמו שככה היה על כל שאר הנביאים. אומר האור החיים הקדוש, שני טעמים בדבר: או להיות שהוא עליו השלום נשתדל בהכרת בוראו מה שלא עשה אדם זולתו. את המאמצים שאברהם אבינו עשה בהכרת השם לא עשה אף אדם לפניו, ובין 5 שנים הכיר את בוראו מעצמו. יש אומרים בין 3 שנים. בהתחכמותו, דהיינו מתוך שהוא החכים בהבנת הבריאה, והתבונן וראה מי יכול להיות הבורא, אם זה השמש, למה היא נעלמת בלילה, אם זה הירח, למה הם נעלמים ביום, האם זה העננים וכן הלאה. עד שהלך וחקר, כתוב, עד שהציץ עליו בעל הבירה, שהקדוש ברוך הוא כביכול נתגלה אליו ואמר לו אני השם. אז הנה אתה רואה, בין 5 שנים הכיר את בוראו מעצמו. מאידך גיסא כתוב בין 40 שנה. כתוב שבין 40 שנה הכיר אברהם את בוראו. אז מה פירוש הדברים? איך אנחנו מיישבים את הסתירה? יש כתוב, יש מדרש אחר אומר בין 50 שנה. איך אנחנו מיישבים את הסתירה? אז אומרים שבאמת התחלת הכרת השם היה בגיל 3 או 5 כמו שכתוב כאן, והוא הגיע אל עומק השגת המושג בגיל 40 או 50. ובעצם הם שני שלבים בהכרת השם, שתי דרגות בהכרת השם. אז הוא לא קיים את התורה. לא, יש שני דברים. כי יכול להיות שאנחנו עד גיל 90 לא נגיע להכרת הבורא שהיה לאברהם בגיל 3, לעומק הכרת הבורא שהיה לאברהם בגיל 3. אתה מבין? בגיל 75. לא, אברהם לא קיבל את התורה מאת השם. הוא לא קיבל את התורה. התורה הייתה, צריך לזכור את זה, צריך לזכור שתי כליותיו היו מעיינות נובעים. צריכים לזכור שהאדם הראשון למד תורה מפי המלאך גבריאל. הוא לימד את התורה, כתוב ששם אותו בגן עדן לעובדה ולשומרה. מה זה לעובדה ולשומרה? אומר הזוהר, לעובדה אלה מצוות עשה, ולשומרה אלה מצוות לא תעשה. זאת אומרת, את המצוות כבר קיבל אדם הראשון. רגע, למדנו בכוזרי שלא היה שום שלב של הפסק. שהרי אדם הראשון פגש אותו מתושלח, נכון? ומתושלח פגש את נוח, ונוח פגש את אברהם, ולנוח היה לבן שלו שם, היה בית מדרש, ולעבר הנכד שלו היה בית מדרש, שיעקב אבינו למד שם. זאת אומרת שעצם מסירת המצוות נמסרה מדור לדור. רק אברהם אבינו, תחילת הכרתו את בוראו הייתה עצמית. זאת אומרת, אברהם אבינו לא הלך לבית המדרש של שם ועבר ושם למד את השם, אלא הוא היה בחרם בין האלילים, ומשם התחיל לחקור בעצמו עד שהגיע להשגה בהכרת השם. עכשיו, אז בשני מובנים אומרים חז"ל. מובן אחד, אומרים שהוא בעצמו, על ידי שהיו כליותיו כשני מעיינות נובעים, ועל ידי שהיו כליותיו כמעיינות נובעים, על ידי זה למד את התורה. ומה הכוונה כליותיו כמעיינות נובעים? הכוונה שהוא הגיע להשגות גבוהות שעל ידיהם הוא הצליח להשיג את המצוות. כוונת הדברים היא, אפשר להשיג את המצוות, אפשר להשיג את מציאות העולם מצד העולם, ואפשר להשיג אותה מצד המציאות הרוחנית. אני אתן לכם פעם דוגמה, שהרי הקדוש כותב לפני 450 שנה שבדם אומר יש לך לבנה ויש לך אדומה. מתי הרי הקדוש היה במעבדה?
מתי הוא עמד מול מיקרוסקופ? מהעולם, הרי עוד לא המציאו את המיקרוסקופ אז, ועוד לא ידעו שיש כדוריות לבנות וכדוריות אדומות. מאיפה הרי הקדוש יודע את זה? אלא מה? המדען מכיר את זה פה מהעולם. הרי הקדוש רואה את זה למעלה. דהיינו, על פי השתלשלות הבריאה ועל פי העולמות העליונים שעל פיהם נברא האדם, הוא אומר לך, בדם צריך להיות כך וכך. תבדוק את זה אחרי זה מעבדה, תראה שהוא צודק. מה זה? בדיוק, מבשרי אחרי זה אלוה. זה ככה מסבירים את העניין שאברהם אבינו היו כביותיו כשני מעיירות נובעים. מה כוון את הדברים? הוא ראה איך כל עבר בגופו יש לו מטרה ויש לו תכלית, ואיך הוא משלם את המטרה והתכלית הזאת על ידי ציווי אלוקי, על ידי בחינת העולמות העליונים, וככה הגיע לקיום המצוות. ככה אומרים בעלי המוסר, בעלי המחשבה. לא היה לו יום ריק. לזה אומר האור החיים הקדוש, לא הוא צריך להיגלות אליו, אלא אמר אליו דיברותיו, הוא כבר הוכר אצלו המדבר. דהיינו, אם בא מישהו... מה כוונת הדברים? אם יש מישהו שאני לא מכיר, הוא פתאום אומר לי, שלום, מה שלומך? מי זה? מי אתה? מה אתה עושה היום? לאן אתה הולך? תגיד לי, תזדהה. אבל אם זה מישהו שאני מעולם לא ראיתי, אבל אני מכיר אותו טוב טוב, קראתי עליו, מכיר עליו פרטים, יש עליו אינפורמציה, הכל. ברגע הראשון שיגיד לי שלום, אני מיד אגיד לו שלום, אתה פלוני ופלוני, נכון? יגיד לי כן. מאיפה אני יודע? אני הרי כבר מכיר אותו שנים, מבלי לראות אותו אפילו פעם אחת. זה מה שהיה כאן. הוא אומר, לא צריך ויראה אליו השם, אברהם כבר מכיר אותו שנים. הוא לא ראה אותו אף פעם, אבל הוא מכיר אותו שנים. אז לא צריך איזו התגלות שהשם יגיד לו, אני השם. אלא הוא כבר מכיר את השם. כיוון שהוא מכיר את השם, ממילא יוצא שדי לכתוב היומר השם אל אברהם. הקדם אנחנו יכול כבר בלי הקדמות ישר לבוא לשים לדבר איתם. זה לא שקרה, אני קראתי רע, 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 אומר אור החיים הקדוש, או אפשר כי להיותו אדם ראשון בקדושה, אשר בעשרה דורות שקדמו לא היה אדם שהכיר אלוהותו ודיבר איתו אלוקים, לזה נהג השם אמו בסדר זה, שלא הראה שכינתו אליו עד שבחן אותו אם מקיים גזרותיו, ולאחר שקיין דבריו והלך לו מארצו, אז נגלה אליו דכתיב הירא השם אל אברהם. מה שאין כן שאר הנבראים שכבר קדמה ונשתקעה האמונה בליבם מאברהם והושרשו בקדושה, הם נגלה אליהם תחילה וצלולמד מאבות ומשה בסניהם. אומר אור החיים הקדוש תירוץ נוסף, אברהם אבינו היה אדם ראשון בקדושה אשר בעשרה דורות שקדמו לא היה אדם שהכיר אלוקותו. זאת אומרת, עשרה דורות מנוח ועד אברהם לא היה אדם שהכיר אלוקותו ודיבר איתו אלוקים. מאז הפעם שהייתה התגלות לנוח ולשלושת בניו, כמו שאבן עזרא כותב שגם שלושת בניו היו בדרגת נבואה, כי הנה השם כתוב שהוא נגלה אל נוח ואל בניו, מאז לא הייתה עוד התגלות אלוקית עשרה דורות עד אברהם. אברהם היה הראשון שהגיע למדרגה הזאת שהוא ראוי שהתגלה אליו אלוקים. ולכן אומר הקדוש ברוך הוא, אתה עכשיו ראוי שאני אתגלה אליך, בוא נבחן אותך. מה נבחן אותך? לך לך מארצך ומולדתך ובית אביך אל הארץ אשר אראך. אחרי שבחן אותו ומקיים גזרותיו, רק אז אומר הקדוש ברוך הוא, עכשיו אתה ראוי שאני אתגלה אליך. אבל אצל האבות הקדושים או אצל משה, האמונה כבר נשתקעה בליבם. מי? מאברהם אבינו. כי הרי אברהם אבינו היה המקור. אומנם היה בתדרה של שם ועבר, אבל מה היה ההבדל? שהם שם ועבר, כמו שאמרנו בעבר, היו בבחינת צדיק בפרווה. הם לא כמו אצל אברהם, וילך ויקרא בשם השם. לא הקימו אוהל שכל מי שהיה מגיע אליהם היו מפיצים את האלוקות בעולם. זה היה רק אברהם, את הנפש אשר עשו בחרה, נאמר על אברהם ושרה. לא היה להם את המידה הזאת. ולכן הקדוש ברוך הוא
בחן אותו, ואחרי שבחן אותו, אז הוא אומר לו, עכשיו אתה ראוי שאני אראה לך. כל העבודה, את כל ההפרינית, כל הדין השם, יתחיל להעביר הלאה למשה רבנו. אמת, זאת אומרת, הוא המקור והיסוד. רק מה שלי קצת קשה בזה, הרי לאברהם אבינו היה ניסיון קודם. איזה ניסיון היה לפני לך לך? אור כסדים. נכון? אז לכאורה, למה אורח חיים הקדוש אומר, לא הראה שכינתו אליו עד שבחן אותו אם מקיים גזרותיו? לא, אפשר להבין. נדקדק בלשונו. אור כסדים, כתוב שם שנמרוד, אמרו לו הצטגנינים שלטרח מולד בן, והבן הזה עוד יוריד אותך מהכיסא. והוא שמע את זה, הוא ביקש מטרח שיביא לו את הבן שלו. טרח רצה להביא לו, הביא לו את הבן שלו שנולד לו, ואברהם אבינו כתוב שאמר לו נמרוד, שמי האלוה, אמר לו אברהם שהשם הוא האלוקים, שגם אני וגם אתה כפופים לו. וזה לא מצחנם בעיני נמרוד, והחליט לזרוק אותו לכבשן האש, והלקח לזרוק אותו לכבשן האש, ואברהם אבינו כתוב שלא קרה לו מאומה, יצא חי מאור כסדים. יותר נכון לומר, זה עוד מדרש, אמת. לא, זה משהו אחר, תכף אני אסביר את זה. זה עוד מדרש, יש עוד מדרש שאומר מה שאשר אומר, שטרח קבל על אברהם אצל נמרוד. יש מדרש אחר שאומר שהצטגניניו אמרו לו שזה נכון. לא, עכשיו זה מה שכתוב שם, וימות הרן, זה עניין אחר. וימות הרן על פני טרח אביו, כתוב שכשהשליחו את אברהם לכבשן האש, שאלו את הרן, עם מי אתה? אמר, אני עם המנצחים, מי שמצליח אני איתו. אברהם יצליח אני איתו, נמרוד יצליח אני איתו. השליחו את אברהם לכבשן האש, ראה שאברהם הצליח, אמר אני איתו. אמר אני איתו, בסופו של דבר נשרף. למה? למה? כתוב על פטר החביב, תראה שם הרש"י מבין, שכתוב שטרח עצמו גרם להרן את המיטה שוב, וקבל. זאת אומרת, בעקבות הטענה, נכון, נכון. אגב, איך היה התיקון שלו בסוף? של הרן? אומר הרי הקדוש על ידי אהרון. אהרון היה תיקונו של הרן. ולכן שם אנחנו נמצא שאהרון במה נתנסה? בעגל, לעבודה זרה, אותו דבר כמו שנתנסה הרם. אומר, אבל אהרון לא תיקן לגמרי, כי אם אהרון היה מתקן לגמרי, אז הוא היה מוסר את נפשו על קדושת השם, והוא לא מסר את נפשו על קדושת השם, ולכן הוא לא תיקן לגמרי במעשה העגל. זאת ועוד, כתוב, אומר הרי הקדוש שחור גם הוא היה משורש הרם, וכיוון שאהרון ראה שחור, מה עשו לו? הרגו אותו. יפה, ואיבן מזבח לפניו, אל תקרא ואיבן מזבח, אלא ויבן מזבוע, שהבין שאת חור הרגו. זאת אומרת, אם את חור הרגו, אז אם ככה, כנראה שכבר בזה תוקן האבון של הגלגול הקודם, שלא מסרתי את נפשי על קדושת השם, כיוון שגם חור הוא משורש הרם. הוא לא ידע שלא היה די בזה. אז מה, הם ידעו כל אחד במה הוא גולגל ומה הוא בא לתקן? בארון ומשה ודאי שידעו. אם הרי הקדוש ידע, היה מסתכל על בן אדם אומר לו מי הוא ומה הוא. אז אהרון לא ידע? הארי הקדוש, אני מדבר לך לפני 450 שנה ידע. אז משה רבינו שהיה, כל החוכמות שבעולם היה, הוא היה אבי התורה, היה משהו שהוא לא ידע? לא שייך. אני אומר שוב, זה מה שאומר הארי הקדוש, מה הייתה הטעות שלו? הוא ידע מה הגלגול, והוא חשב, הוא שקל שבזה כבר נתקדש. ולכן מה היה עונשו? היה עונשו שמתו שני בניו. ואיך מתו שני בניו? על ידי אש. על ידי אש, למה? כמו הרן שמת גם הוא על ידי האש. יש איזה עוד עריכות דברים של הרי הקדוש בעניין הזה. בואו נתקדם. אומר אור החיים הקדוש, ודרך זה מסכין לדברי רבותינו ז"ל, שהעמידו פסוק, שמעי בת וראי. על מי זה נאמר? שמעי בת וראי, באברהם אבינו. בתחילה שמעי, והוא אומר ויאמר השם. אמירה, כשאני אומר לך משהו, אז מה אתה? שומע. שומע, נכון? בתחילה שמעי, והוא אומר ויאמר השם. ואחר כך נגלה אליו השם. אחרי זה, השם נגלה אליו, שכתוב ויראה. והוא אומרו, כשאני נראה אליך, אז מה אתה? רואה, נכון? שמעי בת וראי. השלב השני, זה החלק של הראייה. ולא היו שניהם שמיעה או ראייה כאחת, אלא בהפסק ביניהם. אם היה בבת אחת, אני יכול להתגלות אליך ולדבר איתך, אז אתה גם רואה וגם שומע אותי בו זמנית.
פה זה לא היה כך, אלא בהתחלה ויאמר, זה קודם כל שמיעה, בשלב השני ויירא אליו אברהם, ויירא השם אל אברהם, בפרשת ויירא. ויאמר השם, ואחר כך נגלה אליו ויירא, והוא אומרו וראי, ולא היו שניהם שמיעה וראייה כאחת, אלא בהפסק ביניהם. ולזה לא אמר הכתוב שמעי וראי בת. אם היה כתוב שמעי וראי בת, זה ביחד, שמעי וראי. או אם היה אומר בת, בת שמעי וראי, גם זה היה מסתמע ביחד. אומר לו שמעי בת, הפסיק באמצע עם המילה בת, אחרי זה וראי. זאת אומרת, היה שמיעה באופן הראשון, רק בשלב השני היה גדר של ראייה. אז כאן האור החיים הקדוש עד כאן הוא באר לנו מה, למה פתחה התורה בויומר השם אל אברהם ולא בוירא השם אל אברהם. שר האור החיים הקדוש ממשיך, לך לך מארצך. אחר שאמר מארצך, אין מקום לומר ממולדתך, כי בצאתו מארצו, הנה הוא יוצא גם ממולדתו. שאלה שחזל שואלים, למה היה צריך להגיד לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך? לא צריך את כל האריכות, מארצך, מולדתך, בית אביך. לך לך מארצך אל הארץ אשר אראך. אם אני יוצא מהארץ, אני יצאתי גם מהמולדת ויצאתי, מה זה מולדת? גם למקום בו נולדתי וגם מבית אבי. אכן, מה הדרגתיות? מאיזה בחינה? שלא להבהיל לו? כן, מה שכתוב, תכף נראה מעין מה שאתה אומר. מצאנו עוד דוגמה כזאת, מי יכול להיזכר? יפה, אבל איפה עוד מצאנו דוגמה דומה לזה? שהשם אומר כמה וכמה דברים שהוא יכל בעצם להגיד. קח לך את הנער, את היצחק. קח את בנך, את יחידך, אשר אהבת, את יצחק. גם שם אנחנו מוצאים את ההדרגתיות. יכול להגיד, קח את יצחק. תכף נראה, הוא יזכיר את זה. אכן הטעם הוא להיות כי בערך צער הפרידה, קטן הוא צער פרידתו מארצו מפרידת מולדתו, ופרידתו ממולדתו מפרידתו מבית אביו. לזה סידר ההדרגות ממטה למעלה, וליטול שכר על כל פרט ופרט. כדרך אומרו את בנך, את יחידך, אשר אהבת את יצחק, כי השם ישתדל להטיב ברוך הוא לאוהביו. הקדוש ברוך הוא רוצה לתת שכר על כל דיבור ודיבור. אם הקדוש ברוך הוא בא לאדם ואומר לו לאברהם, לך לך מארצך, או לעזוב את הארץ זה קשה, זה כבר ניסיון. השם, ואברהם אומר אני מוכן, או, כבר מגיע לך על זה $1,000,000. אחרי זה הקדוש ברוך הוא אומר לו, תדע לך, לא רק מארצך, אני רוצה שאתה תעזוב גם את מולדתך. מולדתך זה המקום שבו נולדת, מהעיר שבה נולדת. זה עוד יותר קשה, אני קשור שם לאנשים, אני מוכן. אומר לו הקדוש ברוך הוא, מגיע לך עוד $2,000,000. בא אחרי זה ואומר, ויותר מזה, אני מבקש לך גם שתעזוב את בית אביך. בית אביך, המקום שבו גדלתי, זה עוד יותר קשה. אומר לו הקדוש ברוך הוא, מגיע לך עוד $3,000,000. זה עוד עניין, זה הניסיון. זה הניסיון שלא אמר לו לאן ללכת. זה הניסיון שלא אמר לו לאן ללכת. אז מה שאמרנו $1,000,000, זה הרי ודאי זה מדובר, זה פרוטות, זה כסף קטן, מדברי על שכר עצום, אבל זה רק כדי להבין את המשל שכשהולכים בהדרגה, אז על כל דיבור ודיבור מגיע לו שכר. אבל אם אמרנו מההתחלה, אני רוצה שתעזוב את הבית של ההורים שלך, ואחרי זה מטוב, תעזוב גם את הארץ, זה קטן, קטן עליי, אחרי שעזוב את הבית של ההורים שלי, אז לעזוב גם את המדינה, מה זה בעיניי הארץ לעומת הבית של ההורים שלי? אבל כשהולכים איתו בהדרגה, על כל הסכמה יש לו שכר בפני עצמו. ולכן גם פה, קח לה את בנך, את יחידך, אשר אהבת, את יצחק. גם פה, על כל הסכמה והסכמה, לקבל שכר בפני עצמו. עוד ירצה לומר, שילך לו מארצו, אך לא יהיה כסדר יציאתו מאור כסדים, שיוליך עמו מולדתו ובית אביו, אלא הוא לבדו יעזוב ארצו, ויפרד גם ממולדתו ואפילו מבית אביו. אומר אור החיים הקדוש, פירוש נוסף, שהקדוש ברוך הוא אמר לו, לך לך מארצך ומולדתך מבית אביך, הקדוש ברוך הוא בעצם מתכוון לבוא ולומר לו, אני רוצה שאתה תעזוב את כולם. אל תיקח איתך אנשים מהמולדת, אל תיקח איתך אנשים מהארץ, וגם מבית אביך אל תיקח איתך אף אחד. אני רוצה שאתה עוזב את כולם ולבד הולך. למה אברהם לקח איתו את לוט? שימו לב, אך אברהם לא הבין זה בדברי השם ולקח עמו לוט. אברהם לא הבין שהשם אומר לו לך לך מארצך, ודהיינו שלא ילך עמו, לא ייקח עמו את מולדתו ואת בית אביו, אלא יעזוב, לך לך, עזוב אותם. הוא לא הבין את זה ולכן לקח איתו את לוט.
זה פירוש אחד. או אפשר, פירוש הזה קצת מוקשה, כי אז יוצא שאברהם לא הבין את ציווי השם, וזה קצת מוקשה, כי אם ככה, אז אין מקום כלל לנבואה. הרמב״ם אומר, אין שום אפשרות שהנביא לא יבין לאשורו את דברי האלוקים במאת האחוזים, מבלי שום טעות בהם. אין שום אפשרות. וזה להבדיל מחלום, אני מזכיר את זה בספר, שבחלום יכול להיות שלא נביא נכון. יכול להיות שהחלום סובל כמה פתרונות, נבואה לא, יש לה פירוש אחד בלבד. מי יכול לתת לי הוכחה שלא יכול להיות שהנביא לא יפרש נכון את דברי הנבואה? לא יכול להיות שהנביא יטעה בדברי הנבואה, לא יבין אותם נכון. הוכחה ברורה שרמב״ם מביא אותה ועוד ראשונים מביאים אותה מהתורה עצמה, שלא ייתכן שהנביא לא הבין 100% מדברי הנבואה. לא, הוכחה מתוך מספר בראשית, שלא ייתכן שהנביא יהיה לו פיקפוק כלשהו, אולי לא הבנתי נכון. עקדת יצחק. תוכיחו לי מכאן שלא ייתכן שהנביא יהיה לו פיקפוק אם הוא הבין דברי השם נכון. זה נבואה. דיבור השם עם האדם זה נבואה. הראיה היא פשוטה מעקדת יצחק. אם יש ספק כלשהו לנביא, אולי לא הבנתי נכון, איך אתה הולך לרצוח את הבן שלך? נכון. אולי לא הבנת נכון. נכון. מפה אומרים, אתה רואה שכאשר הקדוש ברוך הוא מדבר עם האדם, זה דיבור מוחלט, שהדיבור הזה איננו סובל שתי אפשרויות, אלא יש איזה ביאור אחד, והנביא מבין את זה במאת האחוזים. אז לכן מוקשה כאן להגיד שאברהם לא הבין זה בדברי השם ולקח אימו לוט. לכן הוא בא ומיד אומר פירוש אחר. או אפשר, אתה יודע למה אברהם לוקח את לוט אף על פי שהשם אמר לו תעזוב את כולם, את פילו את מולדתך ואת בית אביך, תניח אותם קם ותלך. או אפשר שהבין כן, אלא שלוט דבק בו, כאומרו וילך איתו לוט, דבק בו. זאת אומרת, הקדוש הוא אמר לי תלך לבד, אני קם והולך לבד, פתאום אני רואה בא מישהו נצמד אליי, מה אני יכול לעשות? בן אחי נצמד אליי, מה אני אגיד לו, תישאר פה עם העבודה זרה, עם הכל, אני לא יכול, אין לי ברירה, הוא נדבק אליי, אני אומר לו תפדל, תבוא גם אתה. אז העצם זה לא התחיל מאברהם, ולכן הוא מדייק בלשון הכתובים. כן, וילך איתו לוט. לא כתוב ויקח את לוט אמו, אלא וילך איתו, לוט מעצמו הלך איתו. ואנחנו רואים שכל זמן שלוט היה עם אברהם, היה לוט בדרגה גבוהה. ברגע שהוא עזב את אברהם והגיע לסדום, משם התחילה הידרדרות. אז היה פה עניין לאברהם להסכים ללכתו של לוט. וגם שאמר אחר כך, ויקח אברהם את שרי אשתו ואת לוט בן אחיו, הקושייה, כתוב ויקח, לא כתוב וילך איתו. אומר, מפה אל תקשה קושייה. פירוש, אתה יודע מה זה ויקח? שלא דחפו, עד שימצא המצאה שלא יחלים מהו. דהיינו, מה זה ויקח? הכוונה, טוב, אתה באת? בסדר, יאללה, בוא נלך ביחד. חבוד. אומר אור החיים הקדוש, מה שכתוב ויקח איתו את לוט, אין הכוונה שהוא לקח אותו בידיים. מים אפשר. אין הכוונה שהוא לקח אותו בידיים, אלא כוונת הדברים, כיוון שלוט כבר נדבק, אז אני אומר בסדר, אז בוא, אז אני אמשיך איתך. אבל אין הכוונה שהוא לקח אותו. למה? הוא אמר, אני כבר אמצא סיבה בהמשך איך לקיים את ציווי השם, כי השם אמר לי לא לקחת את לוט. אני לא לוקח אותו. אז תראה למה לומדים מכאן, תראה איזה מוסר גדול לומדים מכאן. הקדוש ברוך הוא אומר לו, אני אומר לך תעזוב את כולם ותלך. אני עזבתי, אני קיימתי ציווי השם, אבל נדבק אליי מישהו. עכשיו אני יכול להגיד לו, בוא הנה עכשיו תעזוב אותי, השם אמר לי ללכת לבד. אבל מה עשיתי בזה? החלמתי אותו, ביישתי אותו. ואברהם אבינו, לכן אומר אברהם הקדוש, תודה, אברהם אבינו עשה את זה כי הוא חיכה למצוא איזושהי המצאה, איזושהי תחבולה, איך שבסופו של דבר לוט לא יבוא איתו ויתקיים ציווי השם. אבל לפגוע בו, אומר, זה לא בא בחשבון. וזה רואים הרבה מקומות בתורה. אומר הרב מבריסק, אם יבוא עכשיו אליהו הנביא ויגיד לו שצריך לבנות את בית המקדש, אבל יצטרך יהודי אחד להיפגע. יהודי אחד יצטרך להיפגע. מה זה להיפגע? לא פיזית. מי צריך להיפגע? להיעלב או להיפגע? אומר, יתבטל בניין בית המקדש ולא ייפגע אותו יהודי.
אנחנו רואים מכאן את החשיבות של הדברים של הבן אדם לחברו, שאף על פי שמצד אחד אתה יכול לבוא ולומר, תשמע, יש פה הרי דבר עצום, יש פה את בית המקדש שאלפי דורות חיכו לו וציפו לו, עבודה בבית המקדש, מי יודע כמה קורבנות מגינים על עם ישראל, כהנים בעבודתם, לוויים בדוכניים, ישראל במעמדם, הרי זה הייתה שאיפת כל הדורות. אומרים לך, לא אדוני, כל זה לא שווה אם אתה צריך לפגוע בשביל זה במישהו. מפה אנחנו רואים את כמה הזהירות בבן אדם לחברו. גם פה זה היה אצל אברהם, והרי אברהם, מהי מידתו? חסד, אתה מבין? מידת החסד, אתה יכול לבוא ולקחת מישהו ולזרוק אותו ולפגוע בו ולהעלים בו, זה ההבר של מידת החסד. ולכן אברהם היה ברור לו שזאת היא ההנהגה הנכונה שראויה להיות. אבל השם אמר, בסדר, אז תהיה הזדמנות כלשהי בהמשך, איך אנחנו ניפרד, כפי שאנחנו נראה בהמשך שהם נפרדו. והוא ממשיך בדיוק, ולזה תמצא, כי כשמצא סיבה קטנה שרבו הרועים, תכף אמר לו ייפרד נא מעליי, עם הימין והסמילה ועם הסמיל והימינה. והדבר הוא כמעט זר, דהיינו כמעט ולא נתפס, שיומר אליו כדברים האלה בכל דרך הרחקה. זה פלא פלאים, בן אחיך, בא איתך מחרן, הגיע איתך עד ארץ ישראל, סבל איתך, ירד איתך למצרים, חזר איתך בחזרה לארץ, כל כך הרבה התענה איתך, מריבה בין הרועים, יאללה, תלך, תיפרדנה מעליי עם הימין והסמילה, תפוס לך כיוון, תפוס כיוון אחד, אני תפוס את הכיוון השני. הוא אומר, זה לא מובן, בגלל מריבה בין הרועים, הוא אומר, ככה אברהם אבינו כביכול מגרש אותו? אלא, לצד שהיה חושב מחשבות להפרידו כדבר השם, לזה תכף ומוצאו סיבה, דחפו בשתי ידיו. אומר אור חיים הקדוש, אברהם אבינו ידע שיש ציווי השם, אתה צריך ללכת לבד. אבל אין סיבה לדחוף את לו. שלא יפגע בו. כל עוד אין סיבה, אז אני לא עושה את זה. אבל ברגע שיש סיבה, אז מקצה בעל חוב מקום לגבות את חובו. יש ביטוי, מצא בעל חוב מקום לגבות את חובו. כמו לדוגמה שכתוב על אהרון שמתו שני בניו. למה זה היה מגיע לאהרון? הסברנו, בגלל שאהרון חטא בעגל. ולמה להם זה היה מגיע? בגלל שהם דיברו אחרי משה ונכנסו שתויי יין ולא נשאו נשים וכו'. עכשיו, מהם מצד עצמם יכול להיות שלא היו נענשים אם זה לא היה מגיע לאבא שלהם? ואבא שלהם מצד עצמו יכול להיות שלא היה נענש במיטת בניו אם להם זה לא היה מגיע. אבל ברגע שהצטרפו שני הדברים יחד, לאבא מגיע עונש שימותו בניו, ולבנים יש אבון עצמי, אז הם מתו. זה מה שנקרא מצא בעל חוב, מקום לגבות את חובו. עוד דוגמה ראינו לזה בספר בראשית. מי ייתן לי דוגמה בספר בראשית שמצא בעל חוב מקום לגבות את חובו? לא, בפרשת בראשית מחילה. שבעל חוב מצא, דיינו, הגיע לך עונש. לפני כן, הגיע לך עונש, אבל לא קיבלת אותו עד שיושלמו כל הנסיבות. לא. לא. האדמה. האדמה הרי לא עשתה רצון השם. עץ פרי עושה פרי. והיא לא עשתה שהעצים עצמם יהיו ברי אכילה. נכון? העצים עצמם לא היה ניתן לאכול אותם. האדמה לא עשתה את רצון השם. נהנשה? לא מיד. עד שהגיע האדם הראשון, והאדם הראשון אכל מעץ הדעת, והגיע לו עונש קוץ ודרדר, תצמיח לך, אז הקדוש ברוך הוא נפרע גם מן האדמה. מצא בעל חוב מקום לבוא לגבות את חובו. יש עכשיו הזדמנות להיפרע מהאדמה גם על מה שהיא עשתה אז. וזה גם כן הפשט פה. מצד עצמו, לוט לא היה מגיע לו עכשיו לדחוף אותו בשתי ידיים. אבל היות, והכל הצירוף שלך איתי הוא נגד רצון השם. ולגרש אותך בלי סיבה אני לא יכול. אז שכבר הייתה סיבה, אז אברהם אבינו לא היה מוכן להמשיך לוותר, אלא אמר פה כבר אנחנו נפרדות דרכי. אבל זה משהו כזה לציבור, זה צריך לדעת, תיזהה שיבואים אחד וירדים. עוד פעם? בדיוק שעושה איזה דבר רע לציבור או משהו, לא דווקא לציבור, גם לפרט. נכון. וראיתי לחזק פירוש זה. גם כן, ממה שאמר הכתוב, והשם אמר אל אברהם, אחרי פרד לוט מאימו, סנה עיניך. מאמר זה יוכיח, כי יושב ומצפה היה השם, מתי ייפרד לוט, להראותו את הארץ. שאמר לו בתחילת דבר אליו, דיינו בתחילת דיבורו אליו, אמר לו הקדוש ברוך הוא לאברהם, לך לך מארצך ומולדך ובית אביך אל הארץ אשר אראך. ומתי השם יראה לו את הארץ? ולא הראה הוא עד עתה שנפרד לוט. והוא מאמר ראשון, לך לך מארצך ומולדך ומבית אביך, אז אראך. דבר נפלא ביותר מוכיח אור החיים הקדוש. אומר אור החיים הקדוש, הקדוש ברוך הוא אומר לו, לך לך
אל הארץ אשר אראך. איפה מצאנו שהקדוש ברוך הוא הראה לו את הארץ? לא מצינו. אומר אור החיים הקדוש, אני אגיד לך איפה מצינו. אחרי היפרד לוט מאמו, אז אחרי שהוא נפרד, אז אומר לו הקדוש ברוך הוא, בא הקדוש ברוך הוא ודיבר איתו. אומרים חז"ל שכל זמן שהיה לוט אמו, היה הדיבור פורש מאברהם. דהיינו, השם לא היה מדבר איתו. ברגע שלוט נפרד מאמו, אז השם התחיל לדבר איתו. תחליט יפה, ימינה או שמאלה. נכון. אז זאת אומרת, הוא אמר, אין שמאלה, אני הולך שמאלה, אז הוא הולך ימינה. אמת. אז הוא ידע את זה. לא, לאן שאתה תחליט, תרצה ימינה, אני שמאלה, תרצה שמאלה, אני ימינה. העיקר שיפרדו דרכנו. כן, אבל ברגע שהוא אמר לו, הוא הלך ימינה, אז הוא נשאר בלברה, אז הוא הולך שמאלה. יפה, אבל בעצם אברהם דוחף את לוט. למה? בבקשה. אברהם דוחף את לוט, ומה הסיבה לכך? הסיבה לכך היא מפני שאברהם ידע שזה לא לרצון השם להיותו איתו. והראיה, אומר אור החיים הקדוש, תראה שכשלוט עזב אותו, מיד הדיבור מתייחד עם אברהם. ואז מה השם אומר לו? מראה לו את הארץ. ועכשיו תראו כמה זה נפלא. מה הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם? לך לך מארצך ומולדתך ומבית אביך. איך הסביר אור החיים הקדוש מה זה לך לך מבית אביך? תעזוב את כולם, אל תיקח איתך אף אחד. ואז אל הארץ אשר אראך. אברהם לוקח איתו את לוט, ואנחנו לא מוצאים שהשם מראה לו את הארץ. רק אחרי שאברהם עוזב את לוט, אז השם מראה לו את הארץ. למה? בדיוק לשון הכתוב, כאשר תלך מבית אביך, תיפרד מכולם, לא יישאר איתך אף אחד, אז אראך. כאשר עוזב אותו לוט, אז השם מראה לו את הארץ. תראו כמה זה בהתאמה מלאה לחידוש של אור החיים הקדוש. עוד יכוון לומר על זה הדרך. לך לך לתועלתך. אתם זוכרים, כבר אתמול אמרנו ברשי, מה זה לך לך? היה צריך להגיד, ויאמר השם אל אברהם, לך מארצך ומולדתך. מה זה לך לך? וראינו את רשי, להנאתך ולטובתך. לך, ההליכה תהיה לך, בשבילך, לתועלתך. אתה תרוויח מזה. לך לך, לתועלתך. אגב, עוד יכוון לומר על זה הדרך. לך לך, לתועלתך. והגם שאין הטובה מסובבת מההשתדלות, כאומרו לא ממוצא או ממערב, איך ההמשך? ולא ממדבר הרים, נכון? ודרשו רבותינו ז"ל, וזה לשונם, כל הרים שבמקרא כמשמעה, חוץ מזו שהיא לשון הרמה. כל מקום שכתוב במקרא הרים, זה הר. חוץ מפה שכתוב הרים, שהכוונה הרים. מלשון הרים. גם הר נקרא הרים, נקרא מלשון הרמה, שהם מרוממים יותר, מרוממים יותר משאר המישור. אבל פה לא מדבר הרים, הכוונה הרים. דהיינו, הפסוק בא לומר לך, לא ממוצא או ממערב ולא ממדבר הרים. אל תחשוב שההתרוממות של האדם באה מההשקעה, באה מכמה הוא למד, מכמה הוא התאמץ. לא קשור לזה בכלל. ההרים לא בא משם. איך המשך הפסוק? כי השם זה ישפיל וזה ירים, נכון? מאיפה זה בא הכל? מאת השם. הוא משפיל אף מרומם. אתה רואה אנשים שהיו אפסים גמורים ופתאום נהיו ענקים. ואתה רואה אנשים שהיו עם כל הכישרונות וכל האינטליגנציה וכל העתיד היה לפניהם, והנה אתה רואה שלא הגיעו ולא... נכון. השכל וידוע אותי. דהיינו, בסופו של דבר ההצלחה היא מאיתו התברך. אז הוא אומר, אתה רואה שאין הטובה מסובבת מההשתדלות. הטובה היא לא נגרמת על ידי ההשתדלות. אי אפשר להגיד, אני השתדלתי הרבה ולכן קיבלתי. לא, רצון השם, לכן קיבלת. אף על פי כן, ודאי צריך להשתדל. שים לב, הכוונה היא, ריבוי ההשתדלות לא יביא את הטובה. יפה, זה שאלה גדולה. שאלה גדולה, כמה השתדלות הוא צריך לעשות? יפה, שמעת מה איתן אומר? זו התשובה. והתשובה הזאת צריכה הסבר של פחות חצי שעה, אז בואו נניח לזה. אבל לא יגע את המצאת האנטעמים, ודאי, אבל השאלה כמה להתייגע? כמה להתייגע? בן אדם מספיק שיעבוד שעה ביום ומאז פרנסתו מובטחת, או שבן אדם צריך לעבוד 12 שעות ביום ואז אולי הוא יקבל. לא, אני מדבר על עבודה, על פרנסה. השתדלות. ללמוד מאשר לעבוד. מה? ללמוד מאשר
הוא צריך יותר ללמוד מאשר לעבוד. ודאי שזה השאיפה. זה המדרגה הגבוהה, שבן אדם יהיה תורתו עיקר ומלאכתו ארעי. זה השאיפה. אבל לא כל בן אדם נמצא בדרגה הזאת. בדיוק כך. זאת אומרת, השתדלות יתרה יכולה רק להזיק. ומאידך גיסא, חיסרון בהשתדלות. גם יכול להזיק. במה? שבן אדם רואה, הוא חשש שמספיק לו השתדלות כזאת, והוא עשה השתדלות מועטת ולא קיבל. אז הוא רואה, בטחתי בה השם ולא קיבלתי. הוא אומר, אדוני, בדרגה שלך היית צריך להשתדל יותר. אתה עדיין לא בכל כך גבוה. היית צריך להשתדל יותר, ואז היית מקבל את מה שמגיע לך. אבל כשאתה בדרגה גבוהה, אתה משתדל מעט וזוכה בהרבה. זה החצי שעה שאמרתי קודם, שאין לנו אותה עכשיו. זה החצי שעה, אבל אני אשלח אותך, תסתכל ברב דסלר, מכתב מאליהו, שאלה הרב דסלר נוגע בה. אבל מאיפה יודע כמה? אתם גוררים אותי לנושא שאני לא רוצה לדבר עליו עכשיו, אבל אני אשאל אותך שאלה. אם אתה צריך לקבל עבודה, כמה אתה תשתדל? אתה תיגש לרעיון, זה השתדלות בסדר? בסדר. הלאה, תשלח מכתב אחרי זה עם המלצות, זה השתדלות בסדר? כן. אולי אחרי זה תדבר גם עם הקרוב משפחה שלך שהוא גם מכיר את בעל המפעל, זה גם השתדלות בסדר? לאחר מכן תבקש מההוא שעבדת אצלו כמה שנים קודם שישלח מכתבי המלצות גם כן מצידו, זה גם השתדלות בסדר? מה הגבול? מה הגבול? תלמוד תורה יש השתדלויות בלי גבול. תלמוד תורה זה השתדלות בלי גבול. מי? איזה בעל הבית? נו. כן, אבל השאלה, אולי הבן אדם לא עשה מספיק השתדלות. אבל כזה בוחר יודע, אבל אני לא יודע. אני לא יודע כמה אני צריך לעשות. אם אני אעשה יותר מדי, אז זה חיסרון בביטחון. אני אעשה פחות מדי, אני לא אקבל, ואז אני אגיד, בטחתי בהשם ולא קיבלתי. אם הוא יכול להגיד משהו ולא הבין את זה, הוא לא יצא למשך, אבל הוא יצא לקפל ביבי. אבל עוד פעם, הוא לא יכול לדעת, כמה זה נבחן. ואצל האדם זה גם משתנה. יכול להיות שמדרגת הביטחון שלך היום היא לא כמו לפני חודש. אתה מבין, זה משתנה מזמן לזמן. טוב, בואו, זה נושא בפני עצמו. אף על פי כן, יש טעם בדבר לצד שינוי מקום, והוא אומרו מארצך. ואמרו זה על שלושה דברים, אף על פי שאין נחש, יש סימן, והם בית, תינוק ואישה. ואמרו עוד, מנדביש לבהי מתה, ולה עזי למתה אחריתה, צועק לפני השם ואינו נענה. אומר הרוחיים הקדוש, לך לך לתועלתך. מה פירוש הדבר? בן אדם צריך לעשות השתדלות. אומר הרוחיים הקדוש, ודאי שלא ההשתדלות היא הקובעת, ולא היא הגורמת, כמו שאומר גם הרמח"ל בספרו מסילת ישרים, נגיע לזה בעזרת השם, כשהוא ידבר על הביטחון בשער החסידות, הוא ידבר על נושא הביטחון, ושם אנחנו נגיע לזה, נראה בדיוק איך ההשתדלות, כמה ההשתדלות, בסופו של דבר נראה שההשתדלות היא לא המביאה. אז מה ההשתדלות עושה? ההשתדלות זה כמו פריעת מס. אתה התחייבת מס, השתדלת פרעת את המס, פרעת את המס אני כבר יכול לתת לך. זאת אומרת, לא העבודה פרנסה אותי, אלא יש לי מס, מהו המס? בזה את הפך תאכל לחם. פרעתי את המס, אני יכול עכשיו לקבל. עכשיו, רק רגע. אף פעם לא מצאנו שבמס בן אדם מחמיר לפרוע עוד, נכון? הולך לשלם עוד מיסים. לא מצאנו, נכון? במיסים נוהגים להעלים, אתה אומר. לא רק שלא לשלם. אז בעצם לא ההשתדלות היא הגורמת, אבל אומר חיים הקדוש שידע לך שמצינו שההשתדלות במובנים מסוימים יש בה מעלה. לדוגמה, פה הקדוש ברוך הוא אומר לו, תלך לך מארצך ומולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך ושם תזכה לברכות. למה? הוא אומר, הנה תראה, חז"ל אומרים, מן דביש לבהי מתה ולא עזי למתה אחריתה, צועק לפני השם ואינו נענה. מי שרע לו בעיר הזאת ולא הולך לעיר אחרת, אדם כזה יצעק לפני השם, השם לא יענה לו. למה? אומר השם, למה אתה נשאר במקום שרע לך? אתה רואה שרע לך פה, תעבור למקום אחר. למה אתה נשאר במקום כזה? אז מה אתה רוצה? שאני אשאר פה, ופה השם יענה לי, ודווקא במקום שכל הנתונים הסביבתיים הם רעים, דווקא פה השם ייתן לי טוב? כמו אותו בן אדם שהיה על אונייה שנטרפה בים, והבן אדם עלה על סירה
ובן אדם שיחה, תפס איזה בול עץ, ובאו כמה סירות הצלה, אמרו לו, בוא תעלה, בוא תעלה. אומר, אני בוטח בהשם, השם יעזור, אני סומך על השם, אני בוטח בהשם, השם יעזור, אני לא רוצה בשר ודם, אני בוטח בהשם. בקיצור, אחרי יומיים הבן אדם מת מטביעה באפיסת כוחות, הוא מגיע לשמיים, ריבונו של עולם, שמחתי עליך, בטחתי בך, למה לא עשית שום דבר? אמרו לו, הקדוש ברוך הוא, ומה עם כל הסירות ששלחתי לך? בוטח בהשם, מה אתה רוצה? שיד השם תבוא, יד השם תמישני מתוך המים, תשים לך על היבשה? אז גם פה, אתה רוצה? אז תעזוב את העיר הזאת, בעיר הזאת לא טוב, תעזוב את העיר. כמו אותו אחד שהלך לכותל, ואז בוכה וצועק, ריבונו של עולם, ריבונו של עולם שנזכה בהגרלה, ריבונו של עולם שנזכה בהגרלה. כל שבוע מחדש. מלאכי השרת אמרו לכדור, ריבונו של עולם, כבר יהודי זה כל כך בוכה, כל כך מבקש, נו, תן לו כבר. אמר להם הקדוש ברוך הוא, אבל לפחות שיקנה כרטיס הגרלה. בן אדם רוצה שיתנו לו, סדר, תעשה משהו, תתאמץ. כשבן אדם עושה, מתאמץ, אז משמיים עוזרים לו. עוד רגע, רק נסכם. אז הוא אומר כך גם כן כאן, כשהקדוש ברוך הוא אומר לו, לך לך לתועלתך, עצם העקירה ממקום שרע בו, למקום שיש סיכוי שיותר טוב בו, כבבחינת משנה מקום, משנה מזל, זה עצמו כבר השתדלות שיכולה להביא את השינוי. כמו שחזל אומרים, שלושה דברים, אף על פי שאין נחש, יש סימן. והם באים תינוק ואישה. שלושה דברים הללו אפילו שאין נחש, אסור לבן אדם להגיד, אם יקרה לי כך, אז זה סימן שיהיה לי לא טוב. או יצא לו חתול שחור, היום ילך לו נח. עוד כל מיני דברים מהסוג הזה. זה אסור, לא תנחשו. לא תנחשו ולא תעוננו. מה זה לא תעוננו? אל תגיד, לא, בזמן כזה, בשעה כזאת זה מסוכן, אסור לעשות. עונה. אל תגיד, העונה הזאת טובה, העונה הזאת לא טובה. אלא מה? תמים תהיה עם השם אלוקיך. תלך בתמימות. אל תחקור. שמה הכוונה שיש סימן. בן אדם, דוגמה, התחיל לעשות איזושהי מלאכה מסוימת ולא הצליח בה, אז אומרת הגמרא, אף על פי שאין נחש, דהיינו, אסור לאדם לנחש, אבל זה יכול להיות בחינת סימן שבמקום הזה לא טוב. או שאתה מבין, הדבר הזה אין בו הצלחה. אבל זה אין בית, תינוק, זה עוד, זה לא יודע. תביא רגע, זה גמרא. לא, תביא בראשית רבה. אני לא יודע אם יש כאן, תסתכל אם יש פה. יש כאן, אבל זה ביידיש. לא, יש למעלה. כן. לא, זה לא זה. כן. אם יש דוגמה בעולם, אם בעולם קשיר יכול לראות כאילו את השם בעבודה. אני אקריא לכם פה את הפירוש על המדרש. רבנן אמרה, בית תינוק ואישה. בנה בית, או נולד לו תינוק, או נשא לו אישה, ומאותה שעה הוא מצליח, או להפך, מאותו רגע שהוא נשא אישה, הצלחה העירה לו פנים, או החשיכה לו פנים, כן? או אותו דבר על תינוק, או אותו דבר שמאז שהוא קנה בית. אף על פי שאין נחש, אין נחש, דבר שיש בו ממש, ואסור לנחש במקרים איך יהיה אחריהם בדבר אחר, כאמור, אבל יש סימן. בשלושת הדברים האמורים יש סימן לסמוך עליו ולומר, מזל אישה זו, או מזל בית זה, או מזל בן זה, גורם להצלחה. ויש לו להמשיך בעסק. או שמזלם גורם להפסק. שתפסיק ההצלחה, מאז שהוא נשא אישה, הוא רואה שהעסק מתחיל להפסיד. ולא בגלל שהאישה מושכת כספים מהעסק. אלא, היא הביאה איתה מזל לא טוב בעסק הזה. אתה יודע שאישה יכולה בקלות להפוך את בעלה למיליונר, אם הוא היה מיליארדר לפניכם. ויש להמשיך בעסק, או שמזלן גורם להפסק ויש לחדול, שהמזל, כלומר גזר דין שנגזר בשמיים על אישה זו, או על בית זה, או על בן זה, גורם להצלחתם או להפסדם. זאת אומרת, מה הוא הגורם? זה המזל, מה נקבע עליהם בשמיים, מה נגזר עליהם בשמיים. כן, אבל יש מזל עליון, יש מזל תחתון, זה לא, אי אפשר לקבוע בזה דברים, תבין, להכיר משפט אחד ועל פי זה לקבוע. חבוד, יש מקום, בואו. זה להיכנס לנושא אחר. קח לך את הרב דסלר, תראה הוא מעריך בזה, לדבר על מושג מזל ומה קובע. וממולתך, על דרך אומרם, זה לעולם ידור אדם בשכונת אריה ולא בעיר עם רשעים. שומעים טוב?
שכונת אריה זה לא שם של שכונה, זה לא קריית אריה, אלא ידור בשכנות אריה ולא בעיר שיש בה רשעים. מצאנו בעוד מקום שממליצים לבן אדם להיות בקרבת אריה ולא לעבור עבירה. נו, אחרי ארי ולא אחרי אישה. הגמרא אומרת טוב לו לאדם ללכת אחרי ארי ולא אחרי אישה. אחרי ארי זה סכנה, נכון, אבל אחרי אישה זה סכנה יותר גדולה. כתוב, החידה אומר שזה היה בזמנם שנשים לא היו יוצאות לרחוב, אבל היום אם בן אדם רוצה לא ללכת אחרי אישה הוא צריך לפרוח באוויר. ולכן אתם תראו, יש אנשים, תראו בבני ברק יש אנשים, בעיקר חסידים, תראו אותם הולכים בכביש, כל הזמן הולכים באמצע הכביש, לא הולכים על המדרכות, כי במדרכות יש אישה, מבין? אז הוא אומר לך אחרי ארי ולא אחרי אישה. עדיף לבן אדם. אתמול קראתי מכתב, מישהו הביא לי איזשהו מכתב, והמכתב שם מספרים סיפור. זה מכתב של מכתב של גיא גז. מישהו זוכר פה את גיא גז? גיא גז היה פה למה, היה כאן גיא היה פה בבית הכנסת, כן. אז הוא, אני גר באלעד היום, כן. אני יש לי אימייל, אין לי אינטרנט, השם הצילנו והשם יעזור שגם לעולם לא יהיה לי אינטרנט, גם לא כשר ולא פסול, אבל יש אפשרויות שיש אימייל, זה היה אפשרות שאתה מקבל רק דואר אלקטרוני, זה לצורך עבודה, שתי עובדת והיא צריכה את האימייל הזה לצורך דואר אלקטרוני, יש אפשרות לעשות רק אימייל בלי אינטרנט. בקיצור, אז הוא שלח לי איזשהו מכתב כזה שהפיצו אותו כנראה ברשת הממוחשבת, אני יודע, או שהוא מפיץ את זה. בקיצור, מכתב ככה, בסיפור מסופר ככה, זה כמו איזה סיפור ארוך, אני אספר לכם אותו בקצרה. שאיזה בן אדם עומד בתחנת האוטובוסים, מחכה לאוטובוס, ואז מגיעה איזושהי בחורה שהייתה לבושה באופנת גן עדן קודם החטא. והנה הוא מספר שאחרי כמה דקות שאני שם ממתין עם, עיינתי בעיתון ואני מחכה לאוטובוס, ופתאום אני קולט מרחוק שאיזה חרדי מגיע. אני רואה את החרדי מגיע, מתקרב לתחנה, קולט במה מדובר ומתרחק. אני רואה אותו נכנס לחנות הירקות שנמצאת ממול. אמרתי, טוב, אולי הוא רוצה לחכות שמה עד יעבור זעם, כן, להמתין כדי שלא להיכשל מראות אסורים. ואז אחרי שתי דקות אני רואה אותו יוצא עם איזה תפוח כזה אדום גדול כזה יפה, וניגש לבחורה. אז הוא אומר לו, בבקשה, זה בשבילך. אני שואל אותו, בשבילי? למה? אז הוא אומר לו, כי גם חווה לא ידעה שהיא ערומה עד שהיא אכלה מהתפוח. אהבתי את הרעיון הזה. זה אמיתי לא? לא, סתם זה לא אמיתי, אבל הוורט הוא וורט יפה. למעשה היה אסור לו לדבר איתה, כל עוד היא לבושה ככה, אתה מבין? עם תפוח, בלי תפוח. נכון. יפה, אז אומר אור החיים הקדוש, אל הארץ אשר אראך, פירוש שלא הודיעו לראות אם ימהר לעשות דבר מלך שלטון מבלי דעת המקום, וזה ניסיון מהניסיונות. אל הארץ אשר אראך, אומר אור החיים הקדוש, מה הניסיון? הוא לא הודיע אותו מהי הארץ, לראות אם ימהר לעשות דבר מלך שלטון. דבר מלך שלטון, הכוונה מה שהמלך אומר זה שלטון, מוחלט, אי אפשר להמרות את פיו, מבלי דעת המקום, מבלי לדעת איפה אני צריך להגיע. זה הרי הניסיון. לך, ארוז את הפק עליך, נוסעים. לאן נוסעים? תעלה על האוטו, אנחנו כבר ב-GPS נודיע לך. מה זה? אוקיי, אבל עם הסוסים, נותן להם שיפליגו. וזה ניסיון מהניסיונות. עוד רמזו, שיראינה לא כולה, דכתיב סנה עיניך וראה צפונה ונגבה, ונתן לו כוח הראייה לראות כולה. אל הארץ אשר אראך, מה זה אראך? אני אתן לך לראות את כל הארץ. אל הארץ אשר אראך, את כל הארץ אראך. מי עוד זכה לראות את כל הארץ? משה רבנו. קיפל לו את כל הארץ, הראה אותו. גם יעקב אבינו כתוב שקיפל לו את ארץ ישראל מתחת למרעשותיו. מה? בגשמיות, מה הבעיה לקפל את ארץ ישראל בגשמיות? כמה, אתה יודע שכל מגדל אייפל, שמעת על מגדל אייפל? רבבות של טונות, אתה יודע כמה הוא מכיל? מסה, כמה מסה הוא מכיל? בגודל של קופסת גפרורים. האטום, תקווץ את האטום,
הרי האטום יש מסיבות האלקטרון ואת הניוטרון, נכון? תכווץ אותו, תיקח רק את החומר שהוא הנטו חומר, רק את הנטו חומר שזה האטום, אתה מגיע לגודל של קופסת גפרורים. אז זה החומר שיש בכל מגדל אייפל. מה בעל לקפל את כל ארץ ישראל? מבחינת חומר, אתה מבין, ארץ ישראל עוד יישאר עודף, עוד יכול להכניס גם את אמריקה מתחת ליעקב אבינו מבחינת מיקום. עוד התבהר, נכון, המקום זה אחד המקומות שהיה מעט מחזיק את המרובה, נכון. עוד התבהר, בואו נסיים, על דרך מה שאמרו בספרי בפסוק אשר אני שוכם בתוכה, אשר אני שוכם בתוך בני ישראל, אין שכינה שורה אלא בתוך בני ישראל ובעודם בארץ. ראש אמר השם לאברהם אל הארץ אשר אראך, פירוש ראויה לך ואתה ראוי לה, ושיעור התיבה הוא אראה אותך לה ואראה אותה לך, כי זה בלא זה אינם ראויים להשראת שכינה ולרוב ההצלחות. פירוש נפלא מאוד, אומר אור החיים הקדוש. אומר אור החיים הקדוש, מתי השכינה שורה על בארץ ישראל? כאשר בני ישראל בעודם בארץ. זאת אומרת, מעלת הארץ היא עצומה, אבל היא חייבת גם את עם ישראל בתוכה. אם אין את עם ישראל בתוכה, מעלת הארץ לא נותנת הרבה. מה קורה כשעם ישראל לא בתוכה? מה קורה לארץ? ושממו עליה אויביכם היושבים בה. אז מעלת הארץ היא כשישראל בה, ומעלת ישראל כשאיפה הם נמצאים? בארץ ישראל. אז בעצם יש כאן היזום חוזר, אנחנו זקוקים לארץ והארץ זקוקה לנו. תראו כמה זה נפלא. אומר לו הקדוש ברוך הוא, לך לך מארצך ומולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך. אראך אומר סובל שני פירושים. הארץ אשר אראך, הכוונה הארץ אשר אני אראה לך, זה פשוטו, זה סובל פירוש נוסף, אל הארץ אשר אראך אשר אני אראה אותך לה. אני אראה לה אותך. אשר אראך אראה אותך. מה זה אראך? אראה אותך. אני יכול להגיד אראה אותך, הכוונה היא שאתה תראה אותה, אני אראה לך, או אראה אותך, הכוונה אני אראה אותך לארץ, שהיא תראה אותך, זה הארץ אשר אראך. למה? מכיוון שהארץ זקוקה לעם ישראל בשביל שתהיה שם השראת שכינה, ועם ישראל זקוקים לארץ ישראל כדי שתשרה שם השכינה. נפלא ביותר. טוב, כמו שאנחנו אומרים תמיד, ואידך זיל